שלום בחור צעיר. אתה יודע מי אני? אני הוא ריימון רדינגטון, במקרה הפושע המסוכן ביותר בעולם. אני המפגש מספר 1 על ידי ה-FBI, ובטח שאני האדם האחרון שתרצה לפגוש. אני כאן במשימה סופר מיוחדת וחשובה, מכיוון שאני חמוש ובעיקר טיפוס עצבני. כדי שתקשיב טוב טוב. סיפרו לי שהצאת נישואין לדנה. זה נכון? מאיפה אתה יודע? מה הקשר שלך לדנה? אז זה נכון. חיובי? אז חשוב שתדע שדנה אדם חשוב ביותר ליקום ולאלוהים שבשמיים. לכן אני כאן כדי לתת לך את המשימת חייך. אין מקום לטעויות. ואני מקווה שאתה מבין את זה. על מה מדובר? אז ככה, משימת חייך היא שדנה תהיה המאושרת באדם. מתפקידך לדאוג ולשמור עליה. אני רוצה אותה מרוצה ושמחה. העניין ברור? שתדע שאנחנו מתכוונים לעקוב אחריך ולהשגיח עליכם כל הזמן. בחור צעיר, אני מאחל לך בהצלחה. הפעם תרד מהמטוס כשננחת, אבל אם תפשל, בפעם הבאה תצנח מהמטוס, אבל היא לא מצנח. הימים נפתחים לי אחרת, מחייך יותר כשאת מאלתרת לי ארוחות מהלב. יושבים כל ערב לשיחות במרפסת ומשחקים עם השפתיים תופסת, כי את יודעת שזה עושה לי להתאהב. ראיתי מה שעשית, תמשיך כך. רק תדעי שאין עוד כמוך, שמחיוך אחד הלב שלי נשרף. מה העניין עם הגרביים הלבנות? וואי, מה דנה תגיד? איזו פדיחה. טוב, אני אפולאי. הכל מתקדם כמו שצריך. רדינגטון, ארול טרופר ושאר החברים, תודה ענקית. שיחקתם אותה.